יצאנו לדרך, משחק מספר 4, רבע גמר הפלייאוף. מהרצליה, מארחת את הפועל ירושלים, הקבוצה האורחת ביתרון 2-1. וראה שלא אוספים אותו הרי. והנה איבוד כדור של ברנד, ביי! ספידי סמית רצה גם עבירה במהלך הזה, אבל ספידי סמית, רנדולף. גם הוא לא זורק, עכשיו, שעון ה-24 מראה לו 5. אז הוא עושה את זה! אנד וואן! ליווי רנדולף, מטר יותר מדויק ומפוקס מבדרך כלל. תגיד רגע, ביום שבת, היו שמועות שיש כאן בעיה. 4-4 מקו העונשין לחבורה בלבן. מה עושים האדומים מול האזורית? מניעים כדור מחוץ לקשת, עד שספידי סמית מרים. כמה ביטחון בזריקה. ועכשיו שוט. נועם יעקב, מצ'יר לקרינגטון, תראה את החסימה של קריס באב, עכשיו מתפרץ את הצד השני. קמפ רביץ. קמפ יודע לעשות את זה יותר מהר. קרטר קצת היה מופתע לקבל את הכדור הזה, קמפ מופתע פחות. כדור לא מספיק טוב לקרביץ. באב, קאץ' אנד שוט! שלשה ופאול! איזה קריס באב זה. יכול לחטוף את המגע ולהשחיל את השלשה. תראה, זאת זריקה קלה של קריס באב, כבר הגענו למסקנה כזאת. אבל אנחנו צריכים פה לדבר. אליה רוצה להוריד את ההפרש לחד ספרתי אחרי הרבה דקות. אולי עם מוקר, אולי עם קאם. אולי עם גמבל! בטח עם גמבל! קורנליוס עם שתי עבירות שלו נשאר על הספסל. שני רבעים שונים לגמרי יש לנו עד עכשיו. קרינגטון חצי מרחק. זה הלחם והחמאה שלו בהתאית. רנדולף. משאיר את באב מאחוריו. ליווי רנדולף זה הצגה. וואו. הצגה התקפית. אז זה פאול תוקף, אבל פה הריקודים. קצת ימינה, קצת שמאלה. בוא נראה קצת ימינה. וקריס באב שיודע שהוא צריך לפחות לכפות צד אחד. על הבן זן על הספסל של ירושלים. ספידי סמית. רנדולף. אתה זוכר שהיה 7 הפרש בלבד? לא. בדיוק. כן. כדור הולך לבאב. זה סוף שעון. הוא חייב להרים. אז הוא מרים. וגם הולך. עם הלוח. שוב הולכים לקריס באב. מוביל את רשימת הקלעים של שתי הקבוצות. אוהב את המיסמץ' הזה! ומגלגל כדור רך. לא? לא? היה כאן איזשהו דיפלקשן כנראה יד אדומה. קרביץ עם הסיצור! קרביץ מוריד בהפרש הזה ל4 בלבד! זה משחק חדש לגמרי! מי בא לעזור לו? סוף שעון, ספידי סמית, 3 שניות, 2 שניות! מרים את השלשה, ספידי סמית! איזו שלשה קלאץ'! כלומר, מקטעים כאלו. היה שם ברבע שלי במשחק הראשון, דיברנו על זה. נותן את הכדור הזה לבלייזר, זה מגיע לרנדולף, 2 שניות, 3 שניות, זורק בזמן, למה רנדולף! וצ'יקיץ' עם הידיים למעלה כמו אחרי גול. אלכסנדר צ'יקיץ' מאוד רגוע, צריך להגיד בדירוך בין הרבעים, בעיקר מתמקד בספידי סמית ובדרך שלו לייצר בפיק אנד רול. קרינגטון יחד עם ספידי סמית, עם בלייזר, עם סגב וליווי רנדולף. ושוב קרינגטון זה המוציא לפועל, ויש לו 5 רצופות, וההפרש עולה ל8, ויש פה פסק זמן שמעדיף את סמית, שעכשיו חייב להעדיף זריקה כי אין לו זמן, אז הוא זורק. יואו! צ'יקיץ' עושה ככה תנועת ביטול עם הידיים, כן, נו. עכשיו בספרד. כן. לא היה שם כדי לעזור לקבוצה שלו מספיק, ואתה יודע, יכול להיות שזה מה שהיה חסר בשביל הפוש הקטן ולחזור עם גביע. אבל הוא היה כאן בסדרה הזאת. כן. ולא סדרה של... כן, בסוף שעון. מאבד וקרינגטון ילך כל הדרך אל הדן! פסק בן של אורן אהרוני, זה 15 הפרש ירושלים! מזהה, חוטף, 3 כדרורים, ובום! הוקר! ג'אמפ שוט קשוח בחוץ, גמבל! לא מסתפק באיזה לאפ, הולך על הדנק. קרינגטון, לא זורק, בלייזר. לקרינגטון, על רגל, אחת! שלא הספיק, אותו דבר לגבי יאיר קרביץ. והנה, היה פה ניסיון, מה? ללאב הוא נכנס. שנשארו עומדות לסיים את העונה הזאת בליגת ווינרסל. קמי תל אביב, הפועל תל אביב, הפועל חולון. 86-61 לאדומים מהבירה במשחק מספר 4, ויולה בסטייל צריך לומר לחצי הגמר.